בשיעור זה נלמד כיצד לייצא את קבצי האוטוקאד שלנו לסקטשאפ לצורך בנייה של מודל תלת מימדי. אנחנו נשתמש לצורך כך בקובץ שהשתמשנו בו לאורך הקורס, קובץ של שרטוט הדירה. השלב הראשון, לפני שאני מייצא את הקובץ הזה לסקטשאפ, אני אנקה אותו מכל האינפורמציה שאני לא צריך. האינפורמציה היא בדרך כלל טקסטים, מידות וכל מיני דברים שבעצם מפריעים לי כאשר אני אחר כך בונה את הקובץ התלת מימדי ואני לא זקוק להם בסקטשאפ, אני לא צריך מידות ואני לא צריך גם את הטקסט. לכן מחקנו את השכבות האלה. הדבר השני שאני אבצע זה בדיקה של יחידות העבודה שלי, על מנת לוודא שאני עובד באותם יחידות עבודה גם באוטוקאד וגם בסקטשאפ. נכתוב נקודת units, ונוודא שאנחנו עובדים על סנטימטרים, ואוקיי. Save. נעבור כעת לתוכנת הסקטשאפ, בדיוק את אותו תהליך, פתחנו קובץ חדש בסקטשאפ, תוכנת הסקטשאפ נלמדת גם כן בין כל הקורסים העומדים לרשותכם, ואתם מוזמנים לבקר בקורס הזה וללמוד את התוכנה, תוכנה מאוד פשוטה וקלה, כיפית. אנחנו נוודא שהמודל אינפו שלנו, היוניט, הוא סנטימטרים, וכרגע אנחנו רואים שהוא על מילימטרים, אנחנו נשנה את זה לסנטימטרים, ושיעור זה בעצם לוקח בחשבון שמי שפתח אותו למד את תוכנת הסקטשאפ כמובן, אני לא אכנס להסברים של הפקודות השונות בתוך הקורס הזה כרגע, אנחנו ניכנס לפייל ואימפורט, ואנחנו רואים את הקובץ שלנו, אחר שנבחר אותו אנחנו נבחר ב-options, ונוודא שהיוניטס הוא סנטימטרים, נקליק על OK ו-Open, ובעצם הבאנו את קובץ האוטוקאד לתוך הסקטשאפ. אנחנו יכולים לוודא את המידה של הקיר ולראות 12 סנטימטרים, אכן הקובץ יובא בהצלחה, וכעת אני יכול להתחיל ולבנות את ה... אלמנטים השונים בתוכנית ולנפח אותם. ולקדם את הקובץ הזה כקובץ תלת מימדי. עד כאן ייצוא של קובץ אוטוקאד לתוכנת הסקטשאפ.